כשבאים לטפל באנשים מבוגרים עם הפרעת קשב וריכוז, יש המון המון דילמות והמון המון החלטות שצריך לקבל גם מבחינת האבחון וגם מבחינת הטיפול, ואני אתייחס לשלוש דילמות עיקריות. השאלה הראשונה שאנחנו רוצים לנסות לענות עליה זה האם בהכרח ילד עם ADHD הופך גם למבוגר, מתי, איך זה קורה. השאלה השנייה שאני אתייחס אליה זה לגבי הנושא של ההערכה מחודשת או חדשה אצל אנשים מבוגרים, בוגרים, איך זה נעשה, מה הטיפול שמתאים ביותר ואיך אנחנו מכוונים את הטיפול הנכון לאדם הנכון. אוקיי, נתחיל עם כמה עובדות. השאלה בעצם, האם באמת יש ADHD? מה שאנחנו יודעים היום זה שההפרעה בדרך כלל מופיעה במשהו כמו 7% מהילדים. עכשיו צריך להבין שהטווח במחקרים הוא מאוד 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 גבוה, רחב, והוא נע בין משהו כמו 3-4% עד אפילו 20. אנחנו יודעים שהיא נפוצה יותר בקרב בנים, ופעם סברו שההפרעה הזאת, כשאנחנו מתבגרים, היא פשוט נעלמת, עובר לנו. הרבה מאוד שנים המחקר התמקד רק בילדים, ובשלושים שנים האחרונות כן מתחיל להיות, מתחילה להיות איזושהי התמקדות גם בעולם שלנו מבוגרים. ההכרה הראשונית, זאת אומרת רשמית, מבחינת ה-DSM, שזה הכלי האבחוני הפסיכיאטרי הנפוץ, היא הייתה בשנת 1980 ב-DSM השלישי, ששם בכלל המילה מבוגרים נאמרה. מה שאנחנו יודעים היום זה בערך בין 30-70% מאותם הילדים שהובחנו ממשיכים לסבול מאותה הפרעה גם בתור אנשים מבוגרים, וזה מאוד מאוד חשוב, אתם תכף תבינו איך נתייחס לזה. הגולד סטנדרט לאבחון היום הוא ה-DSM. וכאן בעצם אנחנו מגיעים לדילמה הראשונה. ה-ADHD מוגדרת כחלק מההפרעות שמאובחנות לראשונה בינקות, בילדות או בגיל ההתבגרות מקסימום. ובעצם אין ספק, וזה הוכח במחקרים רבים, שה-DSM תקף להבחנה בגילאים המוקדמים. השאלה היא מה קורה עם התוקף של ההבחנה כשאנחנו עוברים לאוכלוסייה בוגרת ומבוגרת. אנחנו צריכים 5 קריטריונים שאנחנו נדבר עליהם ונראה האם כן או לא הם מתאימים למבוגרים ואיך. הקריטריון הראשון בעצם מתאר את הסימפטומים וכמה זמן הם נמשכים. הקריטריון השני עוסק בגיל שבו התחילה ההבחנה, בגיל שבו אנחנו מדברים על תחילת ההפרעה. הקריטריון השלישי והרביעי בעצם עוסקים בתחומי החיים וההפרעה בתפקוד. והקריטריון החמישי שאני ארחיב עליו פחות, מדבר בעצם על זה שאין הסבר אלטרנטיבי לסימפטומים שאותם אנחנו רואים. נתחיל עם הקריטריון הראשון. הקריטריון הראשון בעצם דן חלק ממנו בסימפטומים של חוסר קשב, ויש כאן באמת התייחסות לכל תחומי הקשב, למיקוד, ליכולת לעשות דברים לאורך זמן, להתארגנות, זיכרון, קצת מוסחות, כל הדברים האלו, ככה זה כתוב ב-DSM, זה קריטריונים שאנחנו מוצאים שכן אפשר להכיל אותם גם על מבוגרים, יחסית זה מתאים. אבל כשאנחנו באים לדבר על קריטריון כמו היפראקטיביות ואימפולסיביות, שמתוכם גם כן צריך לצבור כמה סימפטומים, אנחנו רואים שחלק מהקריטריונים שמופיעים ב-DSM תחת ההבחנה הזאת לא כל כך תואמים לאנשים מבוגרים, לא כל כך מתאימים לעולם של האנשים המבוגרים. כי למשל נטייה להתרוצץ ולטפס על עצים וכל מיני דוגמאות שניתנות שם לא כל כך מתאימות לאנשים מבוגרים. אנשים מבוגרים כן למדו כבר איכשהו לווסת את ההתנהגות שלהם, אבל עדיין יש כן היבטים אינטראקטיביים בהתנהלות. ואנחנו רואים את זה באיזושהי נטייה לשקוע בעבודה, להיות מאוד מאוד עסוק כל הזמן, להעמיס לוח זמנים מאוד מאוד גדול, בוחרים איזשהן עבודות שהן מחייבות לעבור ממקום למקום, להיות מאוד מאוד פעילות, הרבה נסיעות, ותמיד יש את המתח שנוצר בין רמת הפעילות המאוד גבוהה שהאנשים האלה לפעמים צריכים, לבין חיי הבית והמשפחה שלפעמים לא צריכים את זה. ואז בעצם אנחנו רואים שההיפראקטיביות כמו שהיא מוגדרת אצל צעירים, במבוגרים זה הרבה יותר מתרגם למשהו שאנחנו קוראים לו תחושה של אי שקט פנימי. נעבור לאימפולסיביות. גם כאן הדברים שאנחנו רואים אצל, שמוגדרים לפי ה-DSM, כן מופיעים גם אצל אנשים מבוגרים, אבל לא רק.
ואנחנו רואים שככל שמתבגרים יש הרבה יותר תחומי תפקוד שבהם אנחנו צריכים לתפקד. אנחנו רואים שזה אנשים שעוזבים את העבודות ונעים מעבודה לעבודה בתדירות גבוהה יותר, נוטים לסיים מערכות יחסים ולעבור ממערכת יחסים אחת לאחרת בתדירות גבוהה יותר, נוהגים בצורה לא מאוד זהירה, נוטים יותר להתפרצויות. האימפולסיביות אפשר לראות אותה גם כאיזושהי תכונה כבר שקוראים לה סף תסכול נמוך. קריטריון B שמדבר על הגיל שבו התחילו הסימפטומים. כרגע בהגדרה מדובר על זה שזה חייב להתחיל לפני גיל 7. אבל בקליניקה אנחנו כן רואים גם אצל ילדים וכמובן אצל מבוגרים שהם לא עומדים בזה. זאת אומרת, הרבה פעמים זה לא בא לידי ביטוי בגיל כל כך מוקדם. ולפעמים זה מתחיל אחרי זה, לפעמים זה מתחיל בגיל ההתבגרות, לפעמים אפילו יותר מאוחר. מה גם שהקריטריון הזה מאוד מאוד קשה להעריך אותו, כי כשאנחנו חושבים עם אדם בוגר, בן 30, בן 40, לך תשחזר אחורה מה היה בגיל 7, איך הייתי בגן, קצת מסובך. אז בעצם זאת שאלה, אנחנו לא כל כך יודעים איך לענות עליה. יכול להיות שב-DSM החמישי, ששומעות אומרות שעוד לצאת עוד 3 שנים, כן ידברו אולי על גיל 12, אולי על גיל 14. הסיבה שרשמתי שם ADHD NOS מתייחסת בעצם להבחנה שנקראת ADHD Not Otherwise Specified, שזה כמעט בכל הבחנה ב-DSM יש מין בסוף מין פח אשפה קטן כזה, שמתייחס לדברים שנורא דומים למה שאנחנו מאבחנים, אבל שלא ממש עומדים בכל הקריטריונים. וקורה שיש אנשים שמגיעים וברור שיש שם קשיי קשב וריכוז, וברור שהקשיים התפקודיים מאוד מאוד דומים, אבל מה לעשות, אם אנחנו עושים את הצ'קליסט כדי לאבחן לפי ה-DSM, הם לא עומדים בזה. אז יש מה שנקרא את הנוס, ואנחנו עוד קצת נדבר עליו בהמשך. קריטריון C, לפי ה-DSM אנחנו צריכים לראות פגיעה לפחות בשני תחומי חיים, ומה שמפורט שם זה בית ספר, עבודה ובית. אבל מה לעשות, לאנשים מבוגרים יש קצת יותר תעסוקה. יש את הזוגיות, יש את תחום ההורות, יש את הנושא של כל ההתנהלות הכלכלית, הכספית, התנהלות מול מוסדות, איך בן אדם מנהל את הבריאות של עצמו. ואז הפירוט המצומצם בעצם אנחנו חייבים להרחיב אותו ולעשות סקירה מאוד מקיפה של כל התחומים האחרים. הנושא של הפרעה בתפקוד, תנאי, קריטריון, איך קובעים הפרעה בתפקוד? מי קובע מה זה הפרעה בתפקוד? לפי ה-DSM צריך להיות, צריכה להיות הפרעה בתחום החברתי, האקדמית והתעסוקתית. אבל איך אנחנו יודעים מה זה הפרעה? האם אנחנו מגדירים מישהו לקוי בהשוואה למה היינו מצפים ממנו? או בהשוואה לבני הגיל שלו, חברים, או ביחס לאיך שהיינו מצפים שהוא, מה יכולות ההסתגלות שלו, האם בן אדם שנורא נורא מתאמץ ונאבק וקשה לו, אבל הוא לא מוותר, האם אז אנחנו כן קוראים לזה בעיה בתפקוד או לא, האם אנחנו מסתמכים על דיווח עצמי שלו, או על דיווח של אנשים אחרים? שאלה. אז בעצם כאן אנחנו צריכים לעשות איזשהו מעבר מהגדרה מאוד מאוד תיאורטית, לאיזושהי הגדרה אופרציונלית שעבור מבוגרים היא לא מובנת מאליה. אוקיי, אני כן אתייחס דקה לנושא של ה-otherwise, not otherwise specified. כרגע ההגדרה אומרת כזה דבר, היא כן מאפשרת לגיל להיות מעל גיל 7, שזה בעצם כבר קצת הגדרה יותר גמישה, אבל היא כן מתייחסת לנושא של ליקוי תפקודים שלא עומד בקריטריונים המלאים, כמו שנדרש בהבחנה של ילדים. בעיקר היא נותנת דגש לסוג של ליקוי שהוא יותר קשבי, פחות סביב הנושא של אימפולסיביות והיפראקטיביות. אוקיי, אז אם אנחנו נסכם, מה שאנחנו רואים זה שבעצם העקביות של הסימפטומים היא מאוד מאוד בעיני המתבונן. והכל בשאלה של איך אנחנו מגדירים עקביות ואיך אנחנו מגדירים סימפטום. אנחנו רואים שהסימפטומים האלה כן משתנים לאורך החיים. ההיפראקטיביות בדרך כלל הופכת להיות מין איזשהו אי שקט ופחות התנועתיות המוטורית. האימפולסיביות זה איזושהי תכונה שהיא יחסית יציבה. והחוסר קשב זה רק הולך ומחמיר, כי דרישות החיים
עולות. וככל שאנשים נדרשים לעומס יותר גדול, כך יותר קשה להם לתפקד מהבחינה הזאת. עכשיו, אנשים שגדלו והתפתחו, או התפתחו וגדלו עם הליקויים כמו שתיארתי אותם, זה משהו מאוד מאוד בסיסי במסלול החיים שהלך לכיוון מאוד מאוד מסוים, ולא קל. היום אנחנו יודעים שהפרעת קשב וריכוז מופיעה אצל בערך 4% מהמבוגרים, שוב, יש מין טווח כזה במחקרים. להבדיל מילדים ששם אצל בנים ראו את זה יותר, כאן אין הבדל משמעותי בשכיחות בין גברים לנשים. ויש שתי סברות למה זה קורה. סברה אחת אומרת שיכול להיות שאצל נשים זה מתמיד יותר, ובנים זה יותר אלה שזה עובר להם. מצד שני, יכול להיות שהמקור של כל הסיפור הזה זה איזושהי הטייה שיש עוד בילדות, שאצל בנים זה הרבה יותר בא יחד עם איזשהן הפרעות בהתנהגות, מה שמביא אותם לטיפול. ובנות הן ככה שקטות, הן מטפסות על הכוכב שלהן ולא כל כך מפריעות לאף אחד, וזהו. גם כשאנחנו רואים אותן כאילתות, הן תמיד יותר קשות, הן תמיד מקרים קשים לעומת הבנים. רק 25% מאלה שמגיעים נכון להיום הובחנו בילדות. עכשיו, היום אנחנו נמצאים באיזושהי תקופה כזו שצריך לדעת מה המקום שלנו גם על הרצף ההיסטורי. יש הרבה יותר מודעות שהתחילה בשנים האחרונות. יכול להיות שעוד 10 או 20 שנים תהיה התייחסות אחרת לגמרי, וכל המספרים פה יהיו שונים לחלוטין. אבל יש איזשהו חלק שמגיע כבר עם איזושהי ידיעה והבחנה מעבר, וחלק מאוד מאוד גדול שלא. רק 10% מתוך אלה שמאובחנים מטופלים, וזה נתון מאוד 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 חשוב, כי ברגע שאנחנו נבין בצורה יותר מעמיקה עד כמה התפקוד יכול להיות לקוי, אנחנו נבין מה המשמעות שכל כך מעט אנשים מקבלים עזרה. אז בעצם, אם נסכם את הדילמה הראשונה שלנו, האם ילד עם ADHD הופך למבוגר ומתי, אז כן, זה אפשרי, זה קורה באחוז מסוים של המקרים. ADHD זאת לא רק הפרעה בילדות. נכון לקריטריונים של האבחון היום, שאולי הם ישתנו בעתיד, אין דבר כזה ADHD שמתחיל בגיל המבוגר. עוד פעם, אני מסייגת את מה שאני אומרת עם הנוס, כי אנחנו עוד לא יודעים לאן זה יתפתח, אבל נכון להיום אנחנו כן חייבים לבסס הבחנה גם בגיל מוקדם, ובדרך כלל ילד שמתחיל עם ADHD יסיים ככה. אוקיי, אם נסכם את הסימפטומים שאנחנו רואים אצל אנשים מבוגרים, אנחנו מדברים על חוסר סבלנות, על קושי, למשל, לעכב תגובה. לעכב תגובה יש לזה שני אלמנטים. זה גם אומר שאני מחליט שאני לא מגיב, וזה גם אומר שאני מחליט שאני מגיב, אבל לא עכשיו. אוקיי? וזה שני דברים שמאוד מאוד קשה לאנשים האלה לעשות. אנחנו רואים הרבה מאוד קשיים בהתארגנות, בעיה במצבים של סטרס, בעיה במצבים של קונפליקטים, קשיי זיכרון. מה שחשוב לי להזכיר בהקשר הזה זה גם את הזיכרון הפרוספקטיבי. זאת אומרת, לזכור שאני צריך לזכור. לזכור שיש לי יומן ושכדאי שאני אסתכל. והמגוון של הבעיות שהאנשים האלה מגיעים איתם מאוד מאוד רחב. הערכה עצמית, בעיות בתפקוד בכל תחומי החיים, איזשהו סגנון חיים מאוד מאוד מבולגן ולא מסודר, קושי בפתרון בעיות בכל התחומים שדיברנו עליהם, תת הישגיות, גם בלימודים אקדמיים, גם בהישגים בעבודה, וכמובן קשיים חברתיים. הנושא של חוסר עקביות שהוא למטה, זה נקודה מאוד חשובה, כי לא מדובר באנשים שהם חסרי יכולת. מדובר באנשים שהיכולת היא לא עקבית לאורך זמן, וגם הם הרבה פעמים לא יודעים כל כך למה לצפות מעצמם, וזה מאוד מאוד קשה לתכנן ולנהל איזשהו אורח חיים במצב הזה. אנחנו רואים אנשים שמגיעים עם הישגים הרבה יותר נמוכים בלימודים מהבני גיל, אנחנו רואים אנשים שעושים הרבה הרבה יותר מעברים בעבודות ומתקשים להתמיד. אנחנו רואים אנשים שמסתכרים פחות, ועולים למעסיק שלהם יותר, מועדים לתאונות, ושיעורי גירושים ובעיות במערכות יחסים בשיעורים יותר גבוהים. הגענו לשאלה השנייה, הנושא של הערכה חדשה ומחודשת.
פונים אלינו, בגדול אפשר להגיד שני סוגים. יש אנשים, חבר'ה יותר צעירים, סטודנטים, אנשים בני 20 פלוס, שכבר הובחנו בעבר, והרבה פעמים הם גם טופלו, והם כבר יותר בשכבת גיל שהייתה מודעות, וזכו לאיזשהו יחס. הם באים אלינו הרבה פעמים כדי לקבל אבחון חדש, אבחון תקף, הם רוצים ללמוד, הם רוצים לרכוש איזשהן אסטרטגיות שיעזרו להם לייעל את התהליכי למידה שלהם. ופונים אלינו אנשים חדשים שלא אובחנו. וכאן נתתי רק כמה דוגמאות, זה יכולים להיות הרבה חבר'ה שמגיעים, הם הורים לילדים עם ADHD, הם מגיעים דרך זה שהם לקחו את הילד כי המורה אמרה לאבחון, וכשהם ישבו איתו שם ושאלו אותו את השאלות, הם אמרו, רגע, אבל זה אני, זה בדיוק ככה גם אני הייתי, אני גם היום כזה. ואז זה מנער והם מגיעים. ושם אנחנו רואים את כל הגילאים, כולל 60 ומעלה. איך עושים הערכה? הבחנה קלינית. הבחנה קלינית זו הבחנה בעצם שבדרך כלל נעשית אצלנו לפחות במרפאה על ידי פסיכיאטר, בשיחה, במפגש אחד או יותר, שבה אנחנו צריכים לבסס שני דברים. אנחנו צריכים לבסס שהייתה הבחנה בילדות, ואנחנו צריכים לבסס שיש את ההבחנה היום. הרעיון צריך להיות מאוד מאוד מקיף, כי אנחנו צריכים גם להכיר היטב את הסימפטומים, לראות כמה מהם קיימים היום, מה מידת החומרה שלהם, כמה זמן הם נמשכים, עד כמה הם פוגעים בתפקוד, ואנחנו צריכים לבסס גם את הנושא של הגיל. מלבד הרעיון, יש גם כלים של כמובן שאלונים מתוקפים שעוזרים מאוד בהבחנה של ADHD, ואינפורמציה מאנשים אחרים, זה קטע טריקי, כי לילד הרבה יותר קל לשאול את ההורים, ובן אדם מבוגר גם לא תמיד מעוניין בזה. לגבי הסימפטומים, מה שנמצא במחקר זה שהסימפטומים שהכי מבחינים בין אנשים מבוגרים עם ADHD לאנשים מבוגרים עם פסיכופתולוגיה אחרת זה אימפולסיביות וקשיי התארגנות, לא היפראקטיביות. היפראקטיביות הוא לא סימפטום מבחין. לגבי קריטריון C, אנחנו עושים כמובן איזושהי הערכה מאוד מקיפה ושואלים אנשים על כל תחומי החיים והתפקוד. ושוב, באיזשהו מחקר שעשה ברקלי, שהוא שפיץ מאוד גדול בנושא של ADHD, נמצא שהתחומים הלקויים ביותר בסדר יורד זה השכלה, התפקוד בבית ותעסוקה. עוד חשיבות שיש לנושא של ההבחנה הקלינית על ידי איש מקצוע מתחום הפסיכיאטריה זה הנושא של קומורבידיות, כי הסימפטומים שאנחנו רואים אצל אנשים עם ADHD יכולים להיות מאוד מאוד אדומים בהרבה מאוד הבחנות אחרות. וחשוב לעשות את ההפרדה, גם כדי לראות שמה שיש לנו זה לא זה, וגם כדי לדעת לטפל בדברים נוספים שיכולים להיות, בעיקר הפרעות חרדה, הפרעות מצב רוח, הפרעות של שימוש בחומרים, ואנחנו רואים שעם הגיל, הקומורבידיות עולה. השאלה של האם צריך אבחון נוירופסיכולוגי. יש את אלה ששואלים את עצמם באמת האם צריך, כי מבחינת הגולד סטנדרט לא חובה. מספיק לעשות רעיון, מספיק להעביר שאלונים, אפשר להגיע ליופי להבחנה. ולא רק זה, באבחון הרבה פעמים יש פספוסים. זאת אומרת, אם מתקבל פרופיל של מישהו תקין מבחינת תפקודי קשב, עוד לא אומר שאין לו בעיה. אבל אלה שטוענים שכן צריך, בעצם אומרים שהאבחון מאפשר לנו להגיע לאיזושהי הבחנה שיותר מדויקת עבור אותו מטופל. לבנות את הפרופיל שמאוד מאוד ייחודי לו, מה שיאפשר לבנות לו, לגזור איזושהי תוכנית טיפולית מותאמת. כשהטסטים שאנחנו יודעים שהכי הכי מבחינים את ההפרעה הזאת מהפרעות אחרות, קשורים למהירות עיבוד, קשב מתמשך, עיכוב תגובה, שטף מילולי ולמידה אודיטורית. לסיכום השאלה הזאת, פונים שהובחנו בעבר, בעצם מגיעים אלינו בכל מקרה, עוברים את הערכה הקלינית, עוברים אבחון נוירופסיכולוגי, טיפול שמתי בסימן שאלה, כי זה תלוי, לא כולם רוצים. Okay? לגבי פונים חדשים, הערכה קלינית, כולם, אבחון נוירופסיכולוגי וטיפול, שוב, שאלה, לא תמיד האנשים רוצים, לא תמיד הם צריכים. ואם אגב על מה טיפול? טיפול, אני עוד מעט אפרט על הטיפולים. אוקיי, הטיפול. הטיפול, לפי מה שידוע היום בספרות, זה שילוב של טיפול תרופתי ביחד עם טיפול קוגניטיבי התנהגותי.
זה ידוע כמענה הטיפולי האופטימלי לנושא של הפרעת קשב וריכוז. אבל יש גם הסתייגויות. מקבע הטיפול התרופתי, בעצם הטיפול הנפוץ זה סטימולנטי, מה שאנחנו יודעים, רטלין וקונצרט הזה, התרופות הידועות. התרופות האלה גם הוכחו כיעילות מאוד במבוגרים, וכאן יש איזשהו גרף מתוך מחקר שאומר שבעצם החבר'ה האלה קיבלו פלסבו, החבר'ה האלה קיבלו רטלין, ורואים שבדירוג של הסימפטומים לאורך זמן יש ירידה, מה שאומר שהתרופות האלה עובדות גם עליהם, כי זאת הייתה שאלה. אבל אנחנו כן יודעים שהתרופות האלה לא יעילות בקרב 30% מהמטופלים, זה לא מעט. אנחנו יודעים שבמקרים של הפרעות חרדה, קומורבידיות עם הפרעות חרדה חמורות או ברמה גבוהה, אנחנו מאוד מאוד נזהר עם הנושא של הסטימולנטים, כי זה עלול להחמיר סימפטומים של חרדה. ואז בעצם עוברים לקבוצות אחרות של תרופות. אבל תרופות זה לא מספיק, אוקיי? כי תרופות כן מאוד עוברות בנושא של הריכוז, אבל הן לא מלמדות את הבן אדם את המיומנויות שהוא לא רכש אף פעם. אוקיי? Okay? מי שיש לו בעיות בהתארגנות, אף תרופה לא תעזור לו ללמוד איך להתארגן. בשביל זה הוא צריך טיפול. עכשיו, כאן בעצם אנחנו מגיעים לכמה נקודות. קודם כל, עצם ההבחנה, עצם זה שיושב אדם מבוגר, שכל החיים הרגיש שמשהו איתו לא בסדר, אבל לא כל כך ידע מה זה, והוא מקבל איזה שם, והוא מקבל את, את זה שאוקיי, זאת הפרעה נוירולוגית, אתה לא שם, אתה לא דפוק, אתה לא כל מיני דברים שכל מיני מורים, מורים וחברים אולי פעם אמרו לך. יש לזה ערך בפני עצמו. אנחנו רואים שאנשים האלה במהלך הטיפול מול המטפל עוברים בדיוק את אותם הקשיים כמו שיש להם בחיים. ואם מטופל מאחר, ואם הוא לא מגיע, אנחנו חייבים להבין שזה חלק מהסימפטומים של ההפרעה, ולא בהכרח לרוץ ולייחס לזה כל מיני משמעויות דינמיות של התנגדויות. אבל כן יש אמביוולנטיות, כי הרבה מאוד פעמים זה אנשים שמאוד מאוד קשה להם לוותר על איזה שהם חלקים שכן מאפיינים את ה-ADHD, אבל הם אוהבים את זה בעצמם. הם אוהבים להיות זה שלוקח על עצמו את כל המטלות, וזה שתמיד כולם פונים אליו, הוא זה שמתקתק את הכל, גם אם זה עולה להם במחיר מאוד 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 כבד. כאן, עבודה. Psycho-Education זה רכיב מאוד מאוד חשוב בטיפול, הוא מתנהל לכל אורך הטיפול, כי מאוד מאוד חשוב לתת למטופל את הכלים שידע, שידע לזהות את ההפרעה בתוך עצמו, שידע איך זה בא לידי ביטוי מיוחד אצלו להבדיל מאנשים אחרים. שידע לזהות את נקודות החולשה שלו ואת נקודות החוזק שלו. האנשים האלה הרבה פעמים מגיעים עם רצון מאוד מאוד גדול לשינוי מצד אחד, ופחד מאוד מאוד גדול מהשינוי מצד שני, כי הם חוו כל השנים הרבה פעמים תסכול וכישלון, ומי מבטיח שזה לא יקרה שוב אצלנו. ברית טיפולית, זה הקשר בין המטפל למטופל, מאוד מאוד חשוב, כי ההתערבות כאן היא הרבה מעבר לשעת הטיפול עצמה. זה קשר יומיומי, זה אס-אמסים, זה לוודא שדברים נעשים, זה הרבה מאוד אלמנטים של קואוצ'ינג שנכנסים בנושא הזה. אני לא ארחיב הרבה, אבל אנחנו עובדים לפי איזשהו מודל שבעצם התאים את ה... או פירש את ההפרעה של הפרעת קשב וריכוז בכלים של CBT, טיפול קוגניטיבי התנהגותי, על ידי התייחסות גם להיבטים הרגשיים, גם להיבטים הקוגניטיביים וגם להיבטים ההתנהגותיים של ההפרעה. ואנחנו מנסים להתמקד בכמה תחומים שאנחנו רוצים לשפר אותם בטיפול. הדברים הבסיסיים זה הבניית מיומנויות של תכנון וארגון, התמודדות עם מסכות, עם מוסכות, ואיך אני מתקן עיוותים שנוצרו לי בחשיבה. וזה עוזר לנו גם להתמודד עם המודולות הנלוות, אני פחות אפרט אליהן. אם ככה, מי שמגיע אלינו עם ADHD יחסית נקי, יכול לקבל טיפול תרופתי יחד עם CBT, כמו שאמרנו, זה המצב האופטימלי. לחילופין הוא יכול לבחור. יש אנשים שמתנגדים לתרופות, יש אנשים שלא רוצים טיפול פסיכולוגי, יש אנשים שמבעיות אחרות לא יכולים לקבל תרופות, שלא קשורות בהכרח למשהו פסיכיאטרי, משהו לבבי, לא יודע. אנשים שהם ADHD נוס, זאת אומרת, אלו שהם כאילו תת-CP, ברור שיש הפרעה בתפקוד, אבל הם לא עומדים בקריטריונים, אנחנו נתייחס אליהם בדיוק אותו דבר. הם יקבלו את אותו טיפול, כולל תרופות.
אנשים שיש להם ADHD וקומורבידיות עם הפרעת מצב רוח או הפרעת חרדה, אנחנו קודם כל נעזור להם עם תרופות. אנחנו קודם כל ננסה להביא לאיזושהי הרגעה והתייצבות במצב שלהם, שיאפשר להם בכלל איזושהי פניות לטיפול במידה והם ירצו. זהו.